שלום דוקטור פנינית רוסו נצר, שלום לך. שלום לך. את ראש החוג לחינוך במכללה האקדמית אחווה, והמחקרים שלך מתרכזים במושג שאנחנו בסך הכל הורדנו ממנו ה', והוא נקרא משמעות חיים. הורדנו את ה' של החיים. למה בעצם? כן, אז קודם כל באמת אני עוסקת בשאלה של חוסן ורווחה נפשית ברמה הרחבה, ובליבה של זה באמת בשאלת המשמעות בחיים. ואני אעשה טיפה את ההבחנה, כי משמעות החיים זאת שאלה מאוד גדולה, מאוד מופשטת, מאוד תיאולוגית, פילוסופית, ולא תמיד אנחנו יודעים עליה את התשובה. אבל משמעות בחיים... את אומרת לנו, תלכו לחיים משמעותיים. כן, בדיוק, בדיוק. משמעות בחיים, או חיים משמעותיים, זה משהו שהוא לגמרי בידיים שלנו, וזה האמת שמתחיל התפתחותית מאוד מוקדם. תחשוב על ילדים בגיל 3, הם כבר, השאלה הראשונה שהם שואלים כשהם מפתחים שפה, זה למה. הם רוצים להבין את העולם, רוצים להבין את עצמם. השאלה הראשונה שהם שואלים זה, סבא, למה לא הבאת לי שוקולד בימינו אלה? למה כזה, נכון? נכון? נכון. כי זה בהחלט תורם להם להבנה, באיזה אופן סבא מתייחס אליהם בגדול. נכון, בדיוק. אבל הם רוצים להבין את מקומה בעולם, למה ירח ככה, למה יש לילה, למה אנשים מתים, זאת אומרת, הם מאוד מאוד עסוקים בלהבין את העולם. ואנחנו, גם לאורך כל ההתפתחות שלנו, אם נלך לצמתים התפתחותיים, גיל ההתבגרות למשל, זה גיל שמתחילים לעצב את הזהות, כיוון לחיים, ערכים, שאלת המשמעות עולה ביתר סט. גיל, מה שנקרא משבר רבע החיים, גיל 25, זה גיל היום מועד לפורענות, אנחנו מחפשים את הדרך שלנו, מה אני אעשה בחיי, אמצע החיים, וכמובן סוף החיים. זאת אומרת, השאלות האלה מבחינה קיומית אנושית, עד כמה שידוע לנו הם ייחודיות לאדם. ואני כן. מניח שאת לא מסכימה רק עם, עם התשובה, שהחיים נוצרו כדי לייצר להם ערך מוסף. נכון, זאת אומרת, זה שאני מחפש משמעות לחיים, שזה הערך המוסף בסופו של דבר, אחרי אוכל, שינה וכל שאר הדברים, המשמעות זה לא רק זה, זאת אומרת, זה לא רק ערך מוסף, יש עוד הרבה דברים אחרים, הרי רובנו, באמת, רובנו מעמד פועלים, ושם המשמעות החיים שלנו היא כמה אנחנו נקבל בסוף היום. כן, זה מאוד מעניין מה שאתה אומר, כי במשך הרבה שנים מה ששלט בכיפה זה המודל הצרכים של מאסלו, למי שמכיר, שהצרכים הנמוכים יותר צריכים לקבל סיפוק של שינה ואוכל וביטחון, ורק ז'בוטינסקי, אז... ז'בוטינסקי כימת את זה לחמישה ממים. בסדר, הוא אמר מרפא, מדור, מורה ועוד שניים, שזה בעצם, זה כבר לא המשמעות של החיים, אלא זה החיים עצמם. נכון. אז את מחפשת את המשמעות שלהם? זהו, אז אני אומרת שהאמונה הייתה שרק אחרי שכל אלה יסתדרו, אז אני אתחיל לחפש מה שנקרא צרכי גדילה, את הצרכים של באמת של משמעות. אבל היום אנחנו מבינים שהפירמידה היא הפוכה, כי אנשים בלי משמעות, כן? ניטשה, אחד המשפטים המפורסמים, אומר, כשיש לשם מה כל איך אפשרי, שיש לי את הבשביל מה הזה, את הסיבה לקום בבוקר, אני מוכנה להשקיע מאמץ, אני מוכנה להשקיע גם סבל וקושי, לגדל ילדים למשל, להשיג תואר, כל הדברים ששווה להשיג אותם בחיים כרוכים בקושי, סבל ומאמץ, אבל הם משמעותיים עבורנו. Okay. לעומת זאת, כשאין לי את הבשביל מה, אנחנו רואים, למשל, ויקטור פרנקל, אחד מההוגים המרכזיים בתחום הזה, ראה את זה אפילו באושוויץ. אנשים שלא היה להם בשביל מה, לא שרדו פשוט. זאת אומרת, אני צריך את המשהו הזה, בין אם זה ממצב של קושי, ובין אם זה ביום-יום אפילו. אם אנחנו, בקורונה, אם כן. אנחנו מתרגמים את זה לשפה גופנית, נראה לי שזה הניצוץ בעיניים. יפה, כן, בדיוק. כי אנשים שהניצוץ הזה כבה, כמו שאתה אומר, אז אין את הבשביל מה, אז כל יום אני ברמה של מלחמת הישרדות. עכשיו, את לא חוקרת את זה מנקודת מבט פילוסופית, כמו שדיברנו עליה בארבע דקות הראשונות. אלא יותר בהיבט של עשייה חינוכית. חינוכית, טיפולית. אני אתן ככה אולי את המרכיבים של משמעות בחיים. רגע, אני רוצה לפני שתתני את הדברים האלה, איזה שאלות מחקר הייתה לך שם בהתחלה? נתחיל ממשהו מסודר. אוקיי, אז יש כל מיני שאלות שאפשר לשאול. קודם כל, באמת, מה נותנת תחושת משמעות בחיים? איך היא מתפתחת? מה מקורות המשמעות של אנשים לאורך החיים בקשר התפתחותי או תרבותי למשל? אנחנו יודעים שיש הבדלים בין חברות קולקטיביסטיות, אינדיבידואליסטיות למשל. אז למשל, שאלות שמעניינות אותי, זה למשל, מה זה נותן למשל לילדים, בני נוער, מבוגרים? זה, אני מסתכלת על זה ככה בהתבוננות התפתחותית. איך אנחנו יכולים לחיות את זה ביום-יום שלנו? הרבה פעמים אנחנו פוגשים את זה רק מצב של סבל. למעשה, יש שני מיתוסים שאני פוגשת סביב משמעות. אחד, זה כמו שאמרת, זה משמעות, זה משהו גדול מהחיים. יום אחד, שיהיה לי זמן שאני אצא לפנסיה, אולי אני אתחיל לשאול את השאלות האלה. והמיתוס השני זה שמשמעות היא בסבל. קורה משהו, העולם שלי יטלטל, למשל בקורונה, המון אנשים התחילו פתאום לשאול שאלות קיומיות,
פתאום הרגענו לאיזושהי מודעות למגבלה שלנו בהרבה מובנים, אבל זה לא רק, משמעות היא חלק בלתי נפרד מהחיים את שלנו. יודעת למה, את יודעת למה אני מחייך? כי אני פה רוצה לדעת, האם את באה להגיד לנו, אני סובל משמע אני משמעותי? חלילה, זה בדיוק מה שאני לא רוצה, שאנשים יחשבו, שהמשמעות היא לא רק בסבל ובקצה. אז אנחנו מתחילים בדרך כלל לשאול שאלות במצב של אובדן, קושי, משבר, אבל לא רק, משמעות היא לגמרי... הרי סבל בין היתר נגרם, וזה באמת, סבל בין היתר נגרם כתוצאה ממאמץ כלשהו, נכון? אנחנו מייצרים לעצמנו איזשהו סבל, שהוא פתאום הופך למשמעותי. אז זה מאוד מעניין מה שאתה אומר, כי ויקטור פרנקל למשל מדבר על זה שאנחנו, האדם זקוק למתח, מתח בריא, הוא קורא לזה מתח נואטי. בניגוד לתיאוריות שאומרות, בואו נרד להומאוסטזיס, שיווי משקל, נוריד מתח, אבל זה לא נכון, האדם במהותו שואף להיות במתח. אם המתח הוא לא בריא, עבור מטרה ראויה, בעלת ערך עבורו, שעבור כל אחד זה משהו שונה, כי משמעות זה לא משהו שעובר בתורשה. מה שהמשמעותי להורים שלי לא אומר שבהכרח יהיה עבורי. אבל כשזה לא מחובר אליי, כשאין לי את המתח הבריא הזה, אנשים מייצרים לעצמם מתח לא בריא. למשל, אצל בני נוער, רק אני אגיד, אנחנו יכולים לראות נטילת סיכונים, אנחנו יכולים לראות התנהגויות אובדניות, התמכרויות, בשביל לייצר את המתח הזה, שמייצר איזשהו מענה לריק הקיומי או ריק פנימי. בואי נלך שלב שלב. קודם כל, נורא מסקרן אותי לשאול איך חוקרים דבר כזה, אבל עוד לפני זה אני רוצה להבין מה חוקרים. כן, בדיוק. אז מה חוקרים בזה? אז אני קודם כל אולי אדבר על שלושת מרכיבי המשמעות, אולי אעשה קצת סדר ככה למאזינים. יאללה. אז משמעות היא באמת משתנה מופשט, אבל הספרות גם התיאורטית וגם המחקרית, שהיא באמת, יש מאות אלפי מחקרים בתחום הזה, ממפה את זה סביב מפה מושגית של שלושה מרכיבים מרכזיים, שאנחנו הרבה פעמים, אני קוראת לזה כמו ווליום, יכולים להרגיש מתי הדברים האלה יותר נמוכים אולי בתקופות מסוימות בחיים. המרכיב הראשון הוא יותר קוגניטיבי, התחושה, שנקודות החיים שלי מתחברות, שיש פשר, רצף, מה שנקרא making sense, יש קוהרנטיות לדברים שקורים לי. Okay. ומה שאנחנו רואים למשל למצב של טראומה, שיש קטיעה של הרצף הזה. שתחושה שאני חלק ממשהו גדול ממני, מהיסטוריה. למשל, שאנחנו שולחים בני נוער לעשות עבודת שורשים, או מסע לפולין. אנחנו מאפשרים להם, אם זה נעשה נכון, להרגיש שהם חלק ממשהו גדול מהם. Okay. אז זה המרכיב הראשון, תחושה שיש רצף והמשכיות. המרכיב השני זה מרכיב יותר מוטיבציוני. Mm-hmm. זה המרכיב של תחושת מטרה, תכלית, סיבה לקום בבוקר, תחושת כיוון בחיים, של משהו שמנתב אותי. Mm-hmm. והמרכיב השלישי שהוא הכי סמוי מהעין, אבל הרבה פעמים מחזיק את כל השאר, זה המרכיב היותר קיומי רגשי. וזה תחושת ערך. זה התחושה שעצם הקיום שלי הוא בעל משמעות. אבל נדמה... שאני לא שקוף. נראה לי שפה חסר המרכיב אחד, וזה מרכיב הביטוי. איפה אני בא לידי ביטוי בכל המשמעות הזאת? בדיוק, אז אני אדבר עוד מעט על נתיבים למציאת משמעות, ואחד, מרכיב מאוד מרכזי, זה העקבות שלי בעולם, הביטוי. אז אני מקווה שלא הקדמתי את, לא הקדמתי את השיחה. כן, נגיע לזה, כן. אוקיי, איך חוקרים את זה? כן, אז קודם כל אפשר לחקור את זה בכמה מוקדים מרכזיים. אני למשל משלבת בין מתודולוגיה איכותנית, שהמטרה שלה זה לגעת בחוויות החיות. אבל אז את צריכה לבחור לעצמך שדה מחקר מאוד מאוד מאובחן. את לא יכולה לקחת כל שדה מחקר, זאת אומרת, לא יכולה לקחת פועלים במפעל לצורך העניין, את מוכרחה לקחת אנשים שחשו את המשמעות על בשרם, או בואי נגיד בנפשם. לא בהכרח, זה בדיוק... נניח היו... קצינים, מפקדים, לא באמת, קציני משטרה, קציני צבא, מפקדים, דברים כאלה, פוליטיקאים, אנשים שהכניסו את עצמם לתוך המושג משמעות ולא הגדירו אותה, אלא פשוט השתמשו בה כדי לקדם את עצמם, שזה בסדר, ומצד שני גם הפכו אותה לאיזשהו מרכיב בהשראה שהם מייצרים סביבם. זה מעניין מה שאתה אומר, כי זה ביטוי מסוים של משמעות, וזה הרבה פעמים נתפס לנו כאיזה באמת הטבעת חותם בעולם. כן, בדיוק. אבל משמעות יכולה להיחוות, אז אולי אני אגיע פה לנתיבי המשמעות ואז נחזור למחקר, כי יש דרכים למצוא משמעות, לפי פרנקל, לפי הלוגותרפיה. שלושתם הם ביטוי של חריגה מעצמי. אפשר לומר שהמהות של משמעות, בניגוד לאושר אולי, זה שזה לא חוזר אליי, זה לא ממוקד בי, אלא תמיד זה חריגה מעצמי לבען משהו או מישהו בעולם. כלומר, כאילו התנדבות. זה אחד מהם, אז זהו, זה שלושה מרכיבים. הראשון זה נתיב חווייתי, שזה בעצם היכולת להיות בדיאלוג עם העולם. הרבה אנשים, תשאל אותם על רגעים משמעותיים בחיים שלהם, הם מספרו על שיחת נפש עם אדם אחר, הם מספרו על טבע, על אומנות, על מוזיקה. על השראה שהם קיבלו. למשל, או לעמוד מול הר ו... עכשיו, אני תמיד אומרת, המרכיב הזה, מה שמחזיק אותו זה נוכחות.
אני יכולה לחזור הביתה, לחבק את הילד שלי, שהוא אולי מקור משמעות עבורי, ולהסתכל מעל הראש שלו. פנינית, אני נשבע לך שאני חושב שאת העניין הזה אפשר לגלות, אם תסלחי שאלה אחת, באמת אחת, בכל תפוצה שתרצי, שתגיע להכי הרבה אנשים, ורק תבקשים מהם שיענו לך על זה במשפט אחד, וזה מה הוא משמעותי בשבילך. אבל אני חושב שההשראה של זה היא הרבה יותר גדולה. נכון, זאת אומרת, מה אתה מרגיש מול חבורת החיילים שלך אחרי שענדו לך דרגת סגן משנה ואתה ממם בפעם הראשונה? אז זה הנתיב השני, שזה נתיב היצירה. זה בעצם הטבעת חותם, ביטוי של הייחודיות שלי בעולם. כל אדם הוא ייחודי וחד פעמי, והיכולת שלי בעצם דרך עשייה, תרומה, לפעמים זה הדברים המאוד קטנים, אז חזרתי בי מהשאלה שלי, כן, אוקיי. אז אני רק רוצה להשלים רגע שזה לא יהיה קטוע, אז הנתיב הראשון, כמו שהזכרתי, זה תלוי בנוכחות שלנו בעולם. תתתי את הדוגמה קודם, אני יכולה לחבק את הילד שלי ולהסתכל מעל הראש שלו, לרמת הכלים, כביסה ומיילים, וזה יהיה רגע חסר משמעות. למרות שלצופה מהצד זה יכול להיות אותו רגע. לעומת זאת שאני נוכחת, אני יכולה לחוות דרך הנתיב החווייתי משמעות. הנתיב השני זה נתיב היצירה, העשייה שלי בעולם, וגם פה זה יכול להיות משהו מאוד קטן. מרים פרץ אמרה פעם באחד הרעיונות שמאוד זכורים לי, היא אמרה, הדבר שהקים אותי בבוקר, שנתן לי משמעות במשך תקופה ארוכה, זה שרק אני יכולה להכין את הקציצות שהבן שלי אהב, זכרונו לברכה, לנכדים שלי. זאת אומרת, זה יכול להיות תרומה או עשייה מאוד קטנה, זה לא צריך להיות פסל או ספר או משהו שאנשים מטביעים את חותמם. ופה ענית לי על עניין הביטוי מהשאלה הקודמת, אוקיי. בדיוק. ואחד מהדברים, הסיבה שאנשים הרבה פעמים תורמים כספים לבניינים, כותבים ספרים, מביאים ילדים לפעמים, זה התחושה הזאת שאני משאיר רכבות בעולם. זה נקרא symbolic immortality. זה גם אם אני לא אהיה פה, משהו ממני נשאר פה, השם שלי. והמרכיב השלישי, שהוא מסומן כגבוה מבין השלושה, זה נקיטת עמדה, למול סבל במיוחד. זאת אומרת, אפילו בסבל, אפילו במקומות שבהם יכולת הבחירה שלי מאוד מאוד מצומצמת, עדיין יש לי חופש מצבי לבחור איך להגיב למה שקורה לי. אוקיי, עדיין, מה שאתה רוצה לשאול שאלה. כן, נכון, כן. כי עדיין את מסתכלת על הדברים ברוח פילוסופית, כשבעצם אנחנו מחפשים את הכיוון המשמעותי בבית מוחשי. אז אני אתן לך דוגמה, אוקיי? למשל, בקרב ילדים. אחד הדברים המאוד מעניינים, לא צריך ללכת רחוק, דיברת על קצינים או אנשים פוליטיקאים, בוא נלך לילדים. ילדים, כמו שאנחנו יודעים, עסוקים בשאלות האלה, גם אם לא יקראו לזה משמעות, אבל הם עסוקים בדבר הזה. ואחד הדברים המאוד מעניינים בספרות המחקרית, יש לנו היום אין ספור מדדים של משמעות. שאלונים ומיפוי, מתי אנשים מרגישים ריק קיומי, כי אנשים שמרגישים תחושת ריקנות, למשל אובדנות, למשל דיכאון, חרדה, תופעות שמאוד התגברו בתקופה האחרונה בקורונה ובכלל, הן תופעות של תחושת ריק קיומי, של ריקנות. יכולים לראות את זה במועדון גיל 27, אם אתה מכיר, או כן, המפורסמים. לא מכיר, אבל אני מניח שהוא קיים, כן. לא, אימי ויינהאוס, ג'יימס דין, והרבה אחרים שהצליחו מאוד, אבל בפנים היה איזה תחושת ריק קיומי. היום אנחנו בעידן מאוד סביע, מאוד נוח, יש לנו כל מה שהיה הרבה יותר משהו על הדורות הקודמים. במילים אחרות, אין לנו יותר מה לעשות פה, יאללה, להתראות. זהו, יש איזו פשיטת רגל ראשית, יש רעב רוחני או משהו חסר פה. ומה שאני מאוד רוצה להגיד בהקשר זה שכל המדדים של משמעות מתחילים מגיל 17 ומעלה, מאוד מעניין. כאילו זאת שאלה רק של מבוגרים, כי זאת כאילו מושג מופשט. רגע, אני, סליחה פנינית, אני לוקח אותך לשאלה הקודמת, כי יש לנו עוד מעט מאוד זמן, אבל אני רוצה באמת להתעכב על הנקודה הזאת. דיברת על ילדים. אז אני רוצה להגיד, כן. אז אם זה ילדים באמת, זאת אומרת, אם אנחנו מתחילים ללמד את הילדים על, לא על משמעות החיים, אלא משמעות בחיים, אנחנו נותנים להם, להבנתי, איזשהו תרגיל שבו הם צריכים למפות את הרווח, את הרווחים שלהם, את ההפסדים שלהם ואת את סכום השווה שלהם. זאת אומרת, האם אם אני מפסיד את הג'ולות, את הגולות שלי לטובת חבר שלי, האם הפסדתי או הרווחתי? נראה לי שלשם את חותרת, אבל איכשהו צריך לייצר לזה תוכנית לימודים. אז נכון מאוד. אני רוצה פה לחבר, את פשוט עולים כל כך הרבה דברים, זה נושא ענק. אז אני אעשה את המצם רגע ולהגיד שאחד הדברים שעשינו במחקר זה לפתח שאלון עבור ילדים. אבל עשינו את זה על ידי זה שהיינו צריכים להתאים את השפה. ישבנו עם ילדים, קבוצות מיקוד, ניסינו להבין מה זה משמעות בשבילם. למשל, לשאול אותם מה חשוב לך בחיים, זה כמו לשאול מה המשמעות. אז הרבה פעמים ילדים עסוקים בשאלות האלה ולא בשפה שאנחנו מכירים, כמו תרבויות שונות. ופיתחנו שאלון, ומה שראינו, שילדים שחווים משמעות בחיים, אני לא אכנס, אין לנו הרבה זמן להיכנס למחקר עצמו, זה היה מחקר איכותני שהתקדם לכמותני, עם שאלונים ומודל, בעצם מפתחים הרבה פחות סימפטומולוגיה, הרבה פחות בעיות רגשיות, חברתיות, מתפקדים טוב יותר בכל המדדים, אותו דבר גם בני נוער, בני נוער שברור להם מה המצפן הפנימי שלהם, אני חוזרת למה זה משמעות, מה הערכים שלהם, מה חשוב להם באמת, שזה באופן אותנטי ולא כי החברה או ההורים או כל דבר אחר מבחוץ,
יכולים לתעדף באופן מכוון פעילויות שנותנות להם משמעות בחיים, והרבה יותר רווחה נפשית, פחות דיכאון, פחות סימפטומולוגיה. אותו דבר גם במחקרים שעשינו בגיל השלישי. התחושה הזאת שיש את המשהו הזה שמחזיק. ופה אני רוצה להגיד, דיברת על חינוך, אני מאמינה שחינוך לא יכול להיות רק סוכן ידע, בטח לא בעידן התפוצצות הידע. ברור. הוא צריך להיות סוכן משמעות. עכשיו, מה זה אומר סוכן משמעות? שני תהליכים מרכזיים, אני אגיד אותם בקצרה. האחד זה חקירה, אקספלורציה, לעזור להם לברר מה הערכים שלהם. מה הדבר הזה שבשבילם הוא חשוב? הערכים זה דבר שמחזיק לנו את המשמעות. מה חשוב לי? אוקיי. והדבר השני זה מחויבות. לפעמים אנחנו יודעים, זה מתחבר למחקר הנוסף שלי, של תיעדוף משמעות, שהרבה פעמים אנחנו יכולים אולי לדעת מה הערכים שלנו, מה מקורות המשמעות שלנו. אבל אנחנו לא תמיד פועלים ככה ביום-יום. למשל, אני שומעת הרבה אנשים שאומרים, הדבר הכי חשוב לי זה הילדים שלי, אבל אני רואה אותם רק כשהם כבר ישנים. אני, בתכלס, רוב הזמן שלי, האנרגיה שלי הולכת, או הפעילויות שאני עושה בעולם, לא משקפות הערכים שלי. אז חלק גדול זה באמת, כמו שאתה אומר, לאפשר להם התנסויות, תרומה, התנדבות, לבטא את הערכים האלה. בחינוך אנחנו יכולים לעשות את זה מגיל מאוד מאוד צעיר. אני אגיד אולי רק משפט אחד שאני מאוד מאמינה בו. אני לא זוכרת מי אמר אותו, אבל אני הולכת איתו גם כאשת חינוך וכאשת טיפול. קל יותר לבנות ילדים חזקים עם חוסן נפשי, עם תחושת משמעות ברורה וכיוון ומצפן, מאשר לתקן מבוגרים שבורים. דוקטור פנינית רוסו נצר, תשמעי, המשמעות שלי עכשיו זה להמשיך לדבר איתך, אבל המשמעות של השעון היא שאנחנו הגענו לקצה. בסדר גמור, תודה. אז נאלץ להסתפק בזה. תודה רבה לך. תודה רבה לך. תודה.